שלום, לי קוראים אלה, אני מורה לאזרחות בחטיבות הביניים. היום אנחנו נעסוק באחד העקרונות החשובים של הדמוקרטיה הישראלית, בעיקר עקרון הכרעת הרוב. מה המושג הזה אומר לכם? אתם שמעתם אותו פעם? השתמשתם בו פעם? אולי בתקשורת שמעתם שעוסקים בזה? אז בואו אני אחדד לכם קצת. כל הבחירות האחרונות שהיו לנו, היו לנו שלוש מערכות בחירות, שבעצם בהן הייתה אמורה להיות הכרעת רוב, ובעצם הנושא שלא הייתה הכרעת רוב ברורה, הביא אותנו לתוך מצב של חוסר סדר, אין לנו ממשלה קבועה. בעצם, למה זה נובע? ממה זה בא בעצם? אז בני אדם שונים זה מזה, בדרך החיים שלהם, במוצא שלהם, במצבם הכלכלי, בתחביבים שלהם, בדת שלהם, באמונה שלהם, במקום שהם בו גרים, בבית ספר שבו אנחנו נמצאים, המורים שאותם שמלמדים אותנו, התלבושת בית ספר שאנחנו צריכים ללבוש, כל הדברים האלה בעצם שונים אצל כל אחד מאיתנו. עכשיו, בשביל להגיע לאיזשהו דרך הסכמה מסוימת, שבה תתנהג החברה, אז אנחנו צריכים שבעצם הדעות השונות של כולנו, יתמקדו בסופו של דבר לאיזושהי הכרעה, ההכרעה של הרוב. אם לא, לא יהיה לנו פה סדר, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, ולא נגיע לשום מטרה משותפת. ובסופו של דבר אנחנו רוצים לקדם את המדינה שלנו, את החברה שלנו, את המקום שבו אנחנו חיים. הדעות השונות יוצרות את הקושי לקבל החלטות אחידות, מקובלות על כולם, ומחייבות את כולם לנהוג לפיהם. ובעצם הכרעת הרוב היא הכלי של הדמוקרטיה לפתור את הבעיה הזאת עד כמה שניתן. אם יש לנו מחלוקות, בואו נראה, אתם רוצים לצאת לטיול שנתי, אתם רוצים להחליט מה יהיה מצויר על החולצה של הכיתה, ובאיזה צבע החולצה תהיה. איך אנחנו נחליט? איך אנחנו נבחר? מה אנחנו עושים? כל מי שרוצה יכול להציע את הצבע, יכול להציע איזשהו ציור. בסופו של דבר אנחנו כמובן שנדבר בינינו, נשוחח, נציג יתרונות, נציג חסרונות, ובסוף נצביע. עכשיו, יכול להיות שאני ממש כועסת, שאני לא מסכימה עם הכרעת הרוב, אבל במקרה הזה אני חייבת לקבל את הכרעת הרוב, כי הרוב הוא זה שקובע, אם לא, מה יקרה? אין לנו חולצה, לא יהיה לנו חולצה לטיול, כל אחד יבוא איך שהוא רוצה, וזה גם לא הייתה המטרה שלי בסופו של דבר. אז החלטת הרוב מתקבלת במספר קולות הגדול ביותר. היא זו שתתקבל ואני חייבת לקיים אותה. זה לא אומר שהרוב תמיד צודק, אבל אני חייבת לקבל את החלטת הרוב. כי אם לא, יהיה לי בלגן ואני לא יוכל להתקדם לשום מקום, אני לא יכולה להחליט שום החלטה. מושג על קצה המזלג, והפעם עיקרון הכרעת הרוב. בחברה האנושית קיימות מחלוקות ואי הסכמות, וחשוב למצוא דרכים להכריע במקרים כאלה. הכרעת הרוב הוא עיקרון הקובע שכאשר קיימת דילמה שעומדת להצבעה, אז מתוך כמה אפשרויות מתקבלת זו שרוב המצביעים תומכים בה. כאשר מתקבלת החלטה, המיעוט שהתנגד לה מחויב לקבל אותה ולפעול בהתאם. מדוע דווקא בשיטה זו מקבלים החלטות בדמוקרטיה? ובכן, הכרעת הרוב היא העמדה הקרובה ביותר לרצון הכלל, ולכן היא מוצדקת ביותר למימוש שלטון העם. עקרון הכרעת הרוב מעניק כמובן כוח משמעותי מאוד לרוב, אולם גם עליו מוטלות מגבלות. אסור לרוב לקבל החלטות שפוגעות באופן לא סביר ובלתי מוצדק בזכויות יסוד ובמיוחד בזכויות המיעוט. אם הרוב עושה שימוש לרעה בכוח שלו כדי לפגוע במיעוט, הדבר מכונה עריצות הרוב, ואז חובה על המיעוט להתנגד להחלטה. ככל שחשיבות ההחלטה רבה יותר, כך השגת רוב גדול יותר מעניקה ללגיטימציה רחבה. לדוגמה, בעיר כלשהי מתלבטים, אלו אומנים להזמין לאירוע ציבורי גדול. מועצת העיר התכנסה,
והחליטה בהכרעת רוב להזמין אומן מסוים. ברגע שהתקבלה ההחלטה, גם המתנגדים קיבלו אותה וסייעו לקידום האירוע. לעומת זאת, בבית נבחרים של מדינה אחרת, התקבלה החלטה לבטל את אחד מזרמי החינוך של קבוצת מיעוט דתית כלשהי. למרות שההחלטה התקבלה ברוב קולות, המיעוט שנפגע ראה בכך מקרה של עריצות הרוב, מכיוון שמדובר בפגיעה בלתי סבירה בזכויותיו, והחליט להתנגד לה ולפנות לבית המשפט בנושא. אז בעצם אמרנו שנכון שיש לנו כללים שהרוב קובע, אבל מאוד מאוד חשוב להסביר, הרוב קובע כל שהוא לא פוגע במיעוט. אם פתאום יוצא חוק שנקבע ברוב קולות שילדים עם מכנסי ג'ינס בצבע שחור לא יכולים להיכנס לבית ספר, זה אחת, הרוב יכולה לקבוע, לא יכולה לקבוע, זה איזשהו, יש מקום לדיון בנושא. אבל אם באים ומחליטים שילדים ג'ינג'ים, אם נמשים, אסור להם יותר להיכנס לבית ספר, הם צריכים להיכנס רק מהשער האחורי. החלטה כזאת לא תוכל לצאת לפועל, כי היא פוגעת במה? בזכויות האדם, בזכויות הטבעיות שלנו, בשוויון בינינו, ועל זה בעצם מדובר כאשר אנחנו רוצים למנוע את עריצות הרוב. אז מה למדנו? למדנו שלפי עקרון הכרעת הרוב במדינה דמוקרטית, ההחלטות מקבלות לפי רצון הרוב. מתוך מספר אפשרויות, מתקבלת האפשרות שרוב המצביעים תמכו בה. ההחלטה שהתקבלה על פי רוב מחייבת את כולם, את מי שתמך בהחלטה ואת מי ש התנגד להחלטה. אסור שהחלטת הרוב תפגע בזכויות האדם או בזכויות המיעוטים. וזה בעצם אחד הנושאים הכי חשובים שיש לנו בדמוקרטיה לעומת משטרים אחרים. כי יכול להיות שבמשטר אחר המפלגה תצביע בעד חוק מסוים, אבל אנחנו, יש לנו את הרשות השופטת שתעצור את החוק הזה, כי החוק הזה פוגע במיעוטים. פה במדינת ישראל, בשמחתי הרבה, המשטר הדמוקרטי מנסה עד כמה שאפשר למנוע את זה. אז מה אני רוצה שתעשו? אז אני רוצה שבעצם ניצא למשימה הבאה. מועצת התלמידים קיבלה לידה את ההחלטה לבחור את מסלול טיול השנתי. האפשרויות היו טיול בהרי אילת, טיול במוזיאונים במרכז הארץ, טיול בירושלים, או טיול בקניות בקניון ברחבי הארץ. אני מבקש מכם עכשיו בהפסקה בין שני השיעורים, בעצם לפתוח קבוצת וואטסאפ של הכיתה, ולקבל החלטה לגבי המסלול של הטיול. אני רוצה שתשימו לב שיש, צריך לבחור מסלול אחד בלבד, וצריך להעביר החלטה לנציג הכיתה, במועצת התלמידים. זאת אומרת שאתם לא יכולים כל אחד לזרוק מה שבא לו, אתם צריכים להחליט על ידי הרוב. אני מאוד מאוד מקווה שאני מסבירה את עצמי נכון. לאחר מכן, אחרי שהצלחתם, אני רוצה שבעצם תענו לי, תענו לעצמכם מה המסלול הנבחר על ידכם, מה המסלול הנבחר על ידי הכיתה כולה, האם יש שוני בין מה שאתם רוצים לבין מה שהרוב קבע. אני רוצה שתתארו את תהליך קבלת ההחלטה על מסלול הטיול, כפי שנעשתה על ידי הכיתה. כיצד קיבלה הכיתה את ההחלטה? האם התאפשר לך להציג את דעותך במסגרת הכיתה? זאת אומרת, האם הכיתה כולה הסכימה אולי על אותו דבר? ב', אם אתה התנגדת, היה לך במה לומר מה שאתה רוצה? היה לך במה בעצם להציג את הטיעונים שלך בעד ונגד? האם באמת כולם קיבלו את אותה דעה? האם אתה היית היחיד שהתנגד? האם היה קבוצה כמעט שווה שתמכה בך וקבוצה
התנגדה לך, זה בעצם הדילמות שאני רוצה שתשימו להם לב. אלה הנקודות החשובות. ואז אני רוצה שבעצם תחשבו על דרך נוספת, שבה ניתן היה לקבל את ההחלטה בכיתה. מהו היתרון בדרך שהצעת ומה החיסרון בה? דרך שונה. דרך שתפתור את הבעיות בעצם שנוצרו במצב הקיים שהייתם צריכים להחליט כרגע. אז בעצם אמרנו שאנחנו יוצאים לבדיקה של הנושא, כאשר אנחנו חייבים לשים לב למושג מאוד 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 חשוב, שהוא עריצות הרוב. הכרעת הרוב היא דרך מקובלת בדמוקרטיה. לקבלת ההחלטות, אך היא יכולה להיות גם מסוכנת. והסכנה שהרוב ינצל את כוחו לרעה ויפגע בזכויות האדם או בזכויות המיעוט. מצב כזה נקרא עריצות הרוב, אוקיי? מה זה עריצות הרוב? בוא נגיד שעכשיו בבית ספר ניתנה לכם אפשרות להצביע איזה שיר יהיה. איזה שיר יופיע כצלצול בבית ספר. עכשיו, כל עוד זה בתוך הכללים, הכל טוב. ברגע שאולי תבחרו שיר שהוא פוגעני כלפי חלק מהאוכלוסייה שלכם, בתוך בית הספר, חלק שפוסל את אותה אוכלוסייה, שמביע נגדה אמירות פוגעניות, אם השיר יתקבל, פה מופעלת עריצות הרוב. כי בעצם אנחנו פוגעים במיעוט ופוגעים בזכויות שלו. אז המשימה שלנו לסיכום היא כזו. אתם מצלמים תמונה של בעל חיים בביתכם או בסביבה הקרובה שלכם. בעל חיים שלכם, בעל חיים של המשפחה הקרובה, שאולי דרך החלון ראיתם כלב מסתובב. ואתם בוחרים את התמונה שהכי טובה בשבילכם, אתם מתייחסים, שאתם מצלמים, תתייחסו לזווית הצילום, לרקע, למקוריות, ולאחר מכן תעלו את התמונה לקבוצה. כל אחד מחברי הקבוצה אמור לעבור ולהסתכל על התמונות ששאר החברים העלו. וגם הוא צריך להתמקד. בזווית הצילום, ברקע, במקוריות, ביצירתיות. אנחנו אחרי פורים, אולי לעצב את התמונה קצת מצחיק. אנחנו לפני פסח, אולי אותו בעל חיים ילך ויוכל מצות. משהו מקורי, משהו אחר שיוביל אותנו לחיוך על הפנים בתוך התקופה שבה אנחנו נמצאים. ואז בעצם אתם תספרו את הקולות ותכריזו על התמונה בבחור. רוב התלמידים. ולאחר מכן אני רוצה שאתם תסבירו את עיקרון הכרעת הרוב, איך היא באה לידי פעילות, ביטוי בפעילות הזאת. מה בעצם נעשה פה? האם הרוב קבע? האם היה פה דו שיח פוגעני? האם היה פה דו שיח מכבד? האם באמת התחשבנו לא רק בילד שאנחנו הכי אוהבים או הכי מקובל, אלא באמת בתמונה שמייצגת הכי יפה את בעל החיים. כל הדברים האלה הם בעצם חשיבה מחוץ לקופסה. תהיו יצירתיים, ואז יש סיכוי באמת שהרוב יצביע בשבילכם. אז בעצם בזה סיימנו. בואו, צאו לדרך, ואני מצפה לקבל תגובות ואת התמונות שבהם זכו כל אחת מהכיתות. יהיה נחמד אם תשלחו לי. להתראות.
שלום לכולם, קוראים לי אלה, ואנחנו נפגשנו בשיעור הקודם. עכשיו אנחנו נמשיך. ואנחנו נעסוק היום, כרגע, בעיקרון שלטון החוק. מה זה הדבר הזה? מה, ברור שאנחנו פועלים על פי החוק? כאילו, למה אנחנו צריכים ללמוד על דבר כזה? למה זה מופיע כעיקרון בתוך אחד מעקרונות הדמוקרטיה? מכיוון שבכל חברה, במסגרת חברתית, קיימים כללי התנהגות. כללי התנהגות קובעים מה מותר ומה אסור, והם שומרים עלינו. למשל, אני לא אסתובב ערומה ברחוב, כי זה אחד מכללי ההתנהגות שלנו. זה לא מקובל, יכול להיות שבמקומות אחרים כן. אני גם לא אלך ויתחיל לרקוד ולדלג ולשיר באמצע הרחוב, באמצע הלילה. כי זה אחד מהכללי התנהגות שלנו. א', אני לא עושה את זה, וב', בטוח שלא באמצע הלילה, כי זה מפריע לשכנים שלי, מפריע לאנשים סביבי. כמו שאני לא אעמוד באמצע הכיתה, ואני אתחיל לצרוח, כי בא לי או לשיר. זה לא מכבד את שאר התלמידים, וזה נוגד את כללי ההתנהגות של אותה מסגרת. אז איפה מתקיימים כללי התנהגות? אז אמרנו שבבית ספר יש לנו ממש תקנון. מתי מתחיל שיעור, מתי נגמר שיעור, מה אנחנו אמורים לעשות במהלך השיעור, מה קורה אם אחד התלמידים לא מרגיש טוב, איך אנחנו אמורים לנהוג, איך אנחנו אמורים להתייחס אליו, כמורים, כתלמידים, איזה תלבושת מותר, עם איזה תלבושת מותר לנו להגיע, מה אנחנו רוצים, מותר לנו ללבוש, מה אסור לנו ללבוש, כל הדברים האלה הם כללי התנהגות. במדינה שלנו, כמובן שיש לנו כללי התנהגות. אני עוד פעם, אני לא יכולה ללכת סתם ולקחת במבה מאיזשהו דוכן, כי בא לי, יש לו הרבה. לא, יש כללים. אני צריכה לרכוש את הבמבה, אני צריכה לרכוש את הצעצוע. אם לא, אני עוברת על החוק. וזה העיקרון. אז צריכה כדורגל. כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. מאיפה הם יודעים השחקנים מתי הם בפנדל, מתי זה גול כמו שצריך, מתי בעצם עומדים על הכללים והחוקים באותו, מה זה כרטיס אדום, מה זה כרטיס צהוב, מה תפקיד השופט. יש כללים מאוד מאוד ברורים. אי אפשר לעשות מה שרוצים בבית שלנו. הבית שלנו אולי הוא המקום שבו אני קצת יכולה לעבור על כללי ההתנהגות שלי, אבל כמובן שאני לא יכולה לקחת טוש ולצייר על הקירות, כי בא לי. אלא אם כן ההורים שלי מסכימים שכל הקירות יהיו עם ציורים שלי. אבל בגדול, אני לא יכולה לעשות את זה. אני גם לא יכולה לסיים לאכול ולהשאיר את הכלים או בחדר שלי, או על השולחן, או אפילו בקיור. אני אמורה על פי כללי ההתנהגות לשטוף אותם. אין לי אף משרת בבית שיעשה את זה במקומי, וזה לא תפקיד של אף אחד אחר, זה התפקיד שלי. אני צריך לשמור על החדר שלי, אני צריך לעזור להורים שלי, וזה כללי התנהגות. פה, אם אני לא אקיים אותם, סביר לנו שאני לא אקבל עונש. זה לא עבירה על החוק של המדינה, אבל זה עבירה על כללי ההתנהגות שלי בבית. וזה יהפוך את הבית לקצת פחות נעים אם לא נקבע ונתנהל על פי כללים מסוימים. המטרה שיהיה סדר בחברה, שלא תהיה אנרכיה, שלא יהיה בלגן. אם לא יהיו לנו חוקים, בעצם כולנו, כל אחד לא ידע לאן הוא הולך. יהיה לנו פשוט בלגן בסדר, אפילו בתחושות שלנו. מה קורה היום? היום בעצם כל יום משתנים החוקים, משתנים הכללים. אנחנו די חסרי אונים. אנחנו לא יודעים מה יהיה. כללי התנהגות וחוקים בדרך כלל נותנים לנו את הביטחון, את המסגרת הבטוחה שלנו. ועצם זה שהאנשים במשרדים השונים, שאחראים על התפקידים השונים, כל הזמן מוציאים לנו הוראות, זה נותן לנו איזשהו סדר. איזשהם כללי התנהגות, עכשיו אני צריך להתנהג ככה, וזה סביר להניח שיציל אותי. או שיעזור למדינה לעצור את הכל, את כל הבלגן והכאוס ובעצם את הקורונה. אבל בשביל זה אני צריך להקשיב לכללים שנקבעים. אם אני אקשיב, אז אני יכול לפרוח.
החברה, בדרך כלל, המטרה של הכללים, הם ליצור משהו חדש, לפתח את החברה, לתת מקום לכל אחד בחברה. ואם באמת אני אקשיב לכללים, אפילו שלא תמיד זה תואם לדעתי, שמה אני נותן לעצמי ולחברה את ההזדמנות לצמוח למעלה. במדינה דמוקרטית, כללי התנהגות באים לידי ביטוי בחוקים. החוקים קבועים לאדם, לאזרח ולשלטון, קובעים, סליחה, מה מותר ומה אסור. ולעיתים, גם את העונש הצפוי לאדם שיפר, לא יציית לחוק. בוא נחשוב על דוגמה. אדם אמור להיות בבידוד, ככה נקבע, והוא יוצא מהבידוד. אז הוא בעצם מפר חוק. ברגע שהוא מפר חוק, הרשות שאחראית על שמירה על ציות לחוקים, צריכה לפעול כנגדו, כי הוא בעצם פוגע בסביבה שלו ובחברה שבה הוא חי. אזרחים מסכימים לקבל על עצמם את הציות לחוקים, כי באמת החוקים, נכון שהם מגבילים אותנו, אבל הם מגינים עלינו. כי אם אני יצא החוצה, ואותו אדם שאמור להיות בבידוד יעבור לידי, ישוחח איתי, ואני לא יודעת שהוא חולה קורונה, אני עלולה להידבק. ולכן אני מוכנה לקבל על עצמי שאם חס וחלילה, גם אני אצטרך להיכנס לבידוד, נכון שזה מאוד יגביל אותי, אבל אני אעשה את זה. לא רוצה לפגוע בסביבה שלי, כמו שאני לא רוצה שיפגעו בי. אז הרשות המחוקקת, הכנסת בישראל, אחראית על חקיקת החוקים, על החקיקה הראשית, על חוקים הגדולים. עכשיו, לכל חוק יש לנו כל מיני סעיפים קטנים. למשל, חקיקות משנה. אלו בעצם חוקים שהם משניים לחקיקה הראשונית. כלומר, הם מפרטים את החוקים שהכנסת חוקקה ומאפשרים לממשלה לבצע את תפקידה ולנהל את המדינה. לדוגמה, צו או תקנה. הרשות, ומי שאחראי על זה זה הרשות המבצעת, הממשלה. יש חוק שמאפשר לממשלה להוציא צו של מצב חירום, והצו הזה מאפשר לקחת כוחות מסוימים מהמסגרת שבה אנחנו חיים ולמנוע אותה מאיתנו, או לדרוש מאיתנו דברים שבהם אנחנו לא נמצאים ביום-יום. ואם מי שרוצה יכול להסתכל אחר כך על צו הבריאות של העם לנגיף הקורונה. יש ממש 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 החלטות והוראות מה לעשות. וזה צו שעתי, זה חס וחלילה לא יהיה לנו בכל מקום כמובן. אז בעצם איפה היינו? מושג על קצה המזלג, והפעם שלטון החוק. החוקים במדינה נועדו לארגן את החיים והיחסים במסגרת החברתית והמדינית. אולם מהו חוק? חוק הוא הוראה רשמית אשר מחייבת את התושבים במדינה. החוק מתייחס למעשים אסורים ומותרים. ולרוב גם קובע מה העונש על הפרתו. עיקרון שלטון החוק קובע שהאזרחים ורשויות השלטון כפופים לחוק, ושחובת הציות לחוק חלה על כולם. כלומר, החוק הוא העליון במדינה. החוק מתקבל בתהליך מסודר ברשות המחוקקת שנבחרה על ידי האזרחים, והוא בעצם משקף את עיקרון שלטון העם. במדינה דמוקרטית, תוכן החוק אמור לממש עקרונו דמוקרטי, ולהגן על זכויות האדם, האזרח והמיעוט. כלל בסיסי קובע שלאדם מותר לעשות כל מה שהחוק אינו אוסר. למשל, אם החוק קובע שנהיגה ברכב ממונע אסורה ללא רישיון מתאים, הרי שעל כל האזרחים להימנע מנהיגה ללא רישיון. לעומת זאת, לרשויות המדינה מותר לפעול רק בהתאם למה שהחוק מתיר להן במפורש. למשל, מכיוון שהחוק קובע שמשרד החינוך הוא הממונה על תוכניות לימודים, הרי שמותר לשר החינוך לקבוע תחום לימודים חדש שילמד בבתי הספר. אז בעצם מה למדנו? אמרנו שבהתאם לעקרון שלטון החוק, כל האזרחים, כולל השלטון, כפופים לחוק ומחויבים לציית לו. לא יכולים לחוקק חוק שיפגע באדם אחר, שיפגע במיעוט.
החוק מגדיר מה מותר לנו לעשות ומה אסור לנו לעשות. אסור לכם, לפני גיל 16, לנסוע באופניים חשמליים. זה חוק, אבל אתם חייבים לשים כסדה. זה חוק, אבל למה הוא נועד? להגן עליכם. החוק מתקבל על ידי הרשות המחוקקת בדרך דמוקרטית, בהליך קבוע ולפי החלטת הרוב. אי אפשר מעכשיו לעכשיו פתאום להחליט יש חוק, יש הצבעה על חוק, למרות שחברי הכנסת לא נמצאים במליאה, ויהיו רק אלה שבעד החוק, יצביעו בעד, ובזה גמרנו. לא, יש תהליך מאוד מסודר, מאוד מדורג. כולנו שווים מפני החוק. החוק צריך להיות שוויוני בתוכו ובעקיפתו. אני לא יכולה לחלק מהאוכלוסייה שמפרים את החוק להתייחס בצורה מאוד מאוד קשה ומדויקת, ולחלק מהאוכלוסייה פשוט לשחרר ולהגיד להם, אוקיי, לא נורא, רק אולי אני אגיד להם, נו, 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 זה לא עובד ככה. אז בעצם מה שאני מבקשת, צו בריאות העם, נגיף הקורונה החדש, בידוד, בית והוראות שונות. יש לנו את הצו המצורף פה, אתם מוזמנים להתבונן בו, ולאחר מכן, אני רוצה שבעצם תחשבו באיזה מסגרת מתקבל הצו הזה. האם מותר או מה מותר, מה אסור לעשות על פי הצו? האם נכתב משהו? נכתב מהו העונש הצפוי למי שמפר את הצו? אם כן, מהו? כיצד הצו מגן על האדם? קראו את החוק, הכל כתוב בתוכו. אז באיזה מסגרת התקבל הצו? מה מותר ומה אסור לעשות על פי הצו? האם נכתב משהו? מהו העונש הצפוי למי שמפר את הצו? ואם כן, מה? כיצד הצו מגן על האדם?